אנחנו על גשר שלוש שנבנה לטובת שלוש מייסד נווה צדק, שביתו נמצא פה בהמשך על ידי העותמנים. אבל מתחת עברה מסילת הברזל, מסילת הרכבת העותמנית מיפו לצד השני, מסתובב לאט לאט ונעבור בזהירות לכיוון ירושלים. הרכבת הקלה מתחתנו, לא רואים את זה כאן, אבל לעומת זה אתם יכולים לראות את הפסי רכבת, זיכרון לרכבת העותמנית שהייתה פה. פארק נפתח רק עכשיו, בסוף אוקטובר, בסוף 2020, ויפתח, הוא יהיה מלא 450 מטר ב-2021. חביב, אה? נחמד. המקום הזה שימש בהרבה תור, הרבה זמן, כמזבלה, חניה למכוניות, לא ניצלו את זה, ועכשיו הראייה שם איזה פנינה. זה הפארק שאנחנו רואים אותו מתחת. המקום הזה היה מוזנח המון המון שנים, תראו כמה יפה נווה צדק. ועוד מעט נגיע לפסי הרכבת. כמה יפה פה. אתם יכולים לראות כאן את פסי הרכבת. כאן אתם יכולים לראות את רוג'רס אר, שזה הוסטל. אתם יודעים כמה הוא יפה וצבעוני, וזה בית קפה כזה. מקום מדהים. פנינה. פנינה תל אביב, אתם יכולים למעלה על גשר. תבואו, סגר, לא סגר, 1,000 מטר, לא 1,000 מטרים. שיהיו ביזנס, אם אתם אוהבים את הסרטים ורוצים לראות עוד סרטים, יש לי למעלה מ-18,000 סרטים על ארץ הקודש, אז הפכו להיות מנויים אצלי, סאבסקרייב מי פליז.